בשיעור זה ננתח את קורות החיים המתוקנים של רונן דוידוביץ'. דוגמה לקורות חיים אלו תמצאו בתיקיית קובצי התרגול בשם "קורות חיים טובים" רונן דוידוביץ'. כבעלת ניסיון ומומחית בתחום, אני יכולה לומר לכם שהגרסה הזו נראית מזמינה ומקצועית. מבחינת העיצוב נעשו כל התיקונים הדרושים, יחסים מתאימים של גדלי הכותרות והכתב עצמו, סדר נכון של הכותרות, התמצית מופיעה מתחת לפרטים האישיים, כל הפרטים שצריכים להיות מודגשים בבולד מודגשים, והמועמד אפילו עבר לגרסה המומלצת שלי לכתיבת הפרטים האישיים, בכותרת העליונה של הדף. שימו לב לתכני התמצית, לא עוד כישורים ותכונות אופי, אלא ציון עובדתי של הניסיון וההתמחויות שצבר. שמות החברות התווספו לקורות החיים, מלבד החברה הנוכחית, דבר שהוא מאוד מקובל ולגיטימי, כיוון שאנחנו מבינים שהמועמד מחפש עבודה בדיסקרטיות, והוא אף ציין זאת במפורש בקורות החיים. אבל השינוי הכי מהותי מופיע בניסיון התעסוקתי, בחברה הנוכחית בה הוא עובד כבר הרבה מאוד שנים. עכשיו אפשר לראות שהוא התקדם לאורך השנים. הוא החל מתפקיד מקצועי והתקדם לתפקידים ניהוליים. בכל פעם נוספו לו תחומי אחריות נוספים, ואפילו צוות עובדים. זה משנה לחלוטין את התמונה שהצטיירה לנו קודם. הוא גם הוסיף הישגים משמעותיים בתפקידים השונים שעשה, כך שעכשיו בכלל ניתן להתרשם שמדובר בבחור רציני. גם הקורסים מופיעים בכותרת נפרדת אחרי הניסיון התעסוקתי. עכשיו אתם יכולים להבין אילו פערים יכולים להיווצר אצל מי שקורא את הפרטים היבשים בקורות חייכם ולא מכיר אתכם כלל בין מה שמשדרים קורות חייכם לבין מה שיש לכם להציע בפועל. זכרו את הדוגמה הזו, אין טובה ממנה להמחיש זאת, והשתמשו בכל הכלים שדיברנו עליהם, והם באמת פשוטים מאוד, כדי לעשות זאת היטב.